אוזן שומעת תוכחת חיים בקרב חכמים תלין. מה זה תוכחת חיים? אומר המגיד מדובנה. הגמרא במסכת ברכות דף ה' אומרת, לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר רע. מה זה יצר הטוב על יצר רע? בא לך יצר רע לעשות עבירה, תשימו לו את היצר הטוב, תתחיל להפעיל אותו. אומר לו, הלו יצר רע, מה תרוויח? תעבור עבירה, כמה זמן העבירה? 3 דקות. מזה אתה עושה רע, 3 דקות של ענה, אחרי זה ישרפו אותך בגיהנום, תשים מולך, מול הזה, את האש מול העיניים, ותאפיל את היצר הטוב. מעד דרבה, תימנע מעבירה, תקבל שכר, אתה יודע מה זה גן עדן, נערות של הפרסמון. תפעיל את היצר רע, מול היצר הטוב, תפעיל את מול היצר הרע, תפעיל את היצר הרע, ותנצח אותו. אספר לכם סיפור, אצלנו בחדר בישיבה, היה בחור, היה לו ממש קשיים לקום בבוקר בתפילה. קשיים, יש כאלה, לא יודע מה אתם מכירים, זה בעיה, יש בודדים סובלים ממנה. בקיצור, היה לו בעיה כזאת, אבל באיפה שאני למדתי, לא היה בכנסת הגדול, לא היה איצקוביץ, לא היה זיכון מוישה, זה היה המניין האחרון שהיה בעיר, היה בבוקר 7:30, זה היה המניין האחרון שהיה. המניין הראשון היה ב-4 בבוקר, השני ב-4:30, השלישי ב-5, וככה, 7:30, אין אחרי זה שחריס. אז היו בחורים שלקחו תמונה של הכותל עם 9 אנשים, והם תמיד השלימו להם עניין. היו בחורים גם מהסוג הזה. אבל הוא היה בחור, משום מה ישן כל הזמן, וקיצר, המשגיח, זכר צדיק לברכה, היה צדיק יסוד עולם, היה עובר, והיה מאיר את הבחורים, כל הבחורים, רואים את הצדיק הזה מול העיניים, אתה כבר מזנק מהמיטה. אלה שלא עזר להם, היו שפך להם מים, פעם באוזן, פעם באף, היה משתמש באמצעים, אמצעים חיצוניים להעיר אותם. קיצור, פעם אחת המשגיח התעצבן עליו, והוא בא, הוא בא, תפס כוס מים, צ'ח, שפך עליו, הוא נבעל, הכניס כזה זינוק מהמיטה, קפץ מהמיטה, התיישב מהר, המשגיח אומר, אני לא זז מפה, עד שאתה לא מתלבש. קיצר, הוא הוריד את הנמנמת, לבש את הציצית, אחרי זה את החולצה, והתכונן כבר להלביש את המכנסיים, כשהמשגיח ראה שהוא כבר מלביש את המכנסיים, אז הוא עזב את החדר. קיצר, חיכה לו בבית הכנסת, 7, הוא לא בא. לא בא, חוזר 8:15 לחדר, הבחור חורף עם הבגדים. עם הבגדים ביחד, חורף. מה, הוא אומר לו, אתה לא מתבייש, שיערתי אותך, כבר קמת. למה לא קמת? כבר היית לבוש, עכשיו למה לא קמת? מה, כבר מה הסיבה? אז אני לא התעוררת, אני ראיתי. נתת ידיים, למה לא קמת? אומר הרב, אין לך מושג איזה מלחמה היה בין היצר הטוב ליצר רע. ומלחמה על מה הוא אומר לו? היצר אמר לי תשען, היצר הטוב אמר לי לך להתפלל. תשען, לך להתפלל. הוא אומר לו, נו, אז מי ניצח? הוא אומר, היצר הטוב. היצר הטוב, אז למה לא קמת? אומר הרב, הייתי כל כך עייף מהמלחמה שנרדמתי. היה כזה קשה במלחמה הזאת, אז נרדמתי. אומרת הגמרא, לעולם ירגיז אדם יצר הטוב על יצר רע. קח את הכוח של היצר הטוב, נצח איתו את היצר הרע. לא הלך לך. אם לא הלך לך, מה אתה עושה? אומרת הגמרא, ילמד תורה. שנאמר, אמרו בלבבכם. תעסוק בתורה, פגע בך מנובל זה, מושכהו לבית המקדש, המאור שבתורה מחזירה למוטב, פוס את התורה. לא עזר, אומרת הגמרא, יקרא קריאת שמע. שנאמר, כתוב בפסוק, ריגזו ואל תחטאו, ואחרי זה אמרו בלבבכם, ואל משכחכם, זו קריאת שמע. לא עזר, יזכיר לו יום המיטה. שנאמר, ודומו סלע. הבנת? אם לא עוזר, תגיד לו, אדוני, מה יתם ממך? אתה תמות בסוף, מה יתם ממך? זה עוזר, זה פטנט עוזר. נו, קולים כל המפרשים, תגיד, אם זה פטנט כזה טוב, למה אתה ישר לא משתמש בו? אם זה התותח הכי גדול, בשביל מה אתה מרר את החיים? קודם כל תורה, אחרי זה קריאה שמע, יפה, תשאיר את התותח הזה, תגיד ישר מיום המוות. הפשט הוא שיום המוות לא תמיד עובד. יום המוות עובד מתי שהשתמשת כבר בתורה, השתמשת בקריאת שמע, זה לא עובד, תנסה גם מוות. יום המוות, אתה מזכיר למי שיום המוות, זה עובד, לא תמיד עובד. אדרבה, לפעמים זה הופך הפוך. האדמור מקוסק אמר פעם, שלושה דברים הוא ראה משונים בבריאה. הוא אמר, הייתי בטוח תמיד שהבלנים, אלה שעובדים במקוואות, הם אנשים הכי טהורים. למה? רק יש להם מחשבה אחת, שוק בתוך המים. טובלים החוצה, עוד מחשבה, צ'יק בתוך המים, הרי כל היום הם שם במים, נו, אז כל היום טובלים, יוצאים, טובלים, יוצאים. הראש שלהם כל הזמן נקי, אומר, ראיתי אותם, לא מי יודע מה אתה, בחורים טובים, אבל לא, טוב. הייתי בטוח, אומר, מוכרי ספרים, גאוני עולם, למה? יש להם ספר, יש להם שאלה, מוצאים יד תשוט, מסתכלים בפנים, כל התשובות, יש להם, אני עד שיש לי ספר, צריך לתת בית כנסת הזה, אין, הולך לבית כנסת ההוא, מטייל עד שאני משיג ספר, זה הכל זמין, מיד מוציא, אני שואל למישהו, יש לך את הספר, אפילו לא יודע מה יש לו, מה אין לו, מי המחבר, מי לא המחבר, אני אומר, הייתי בטוח, אלה מוכרי ספרים, אלה שולטים בחומר, הם לא יודעים אפילו מה הם מוכרים בכלל, מי זה, מה זה, מה, איזה ספרים, לא יודעים, לא, ברוך השם. הייתי בטוח, חבר'ה קדישה, חבר'ה קדישה,
כולם דחיל חטאים, כולם כאלה, כל היום רועדים מפחד. התברר, ראיתי אותם, אנשים מבסוטים על הבוקר, נוסעים, יש להם בקבוק שיבס בסקית, תופסים ראש בדרך, ברוך השם, הכל מצב רוח מרומם. יום אחד שאין להם עבודה, מה הם אומרים? היום היה יום מת. יום עם עבודה, זה יום חי, אז אומר, הייתי בטוח אלה, כל האנשים האלה, כל הזמן נמצאים בחרדה של המוות. אומר, שום דבר, התרגלו לזה, הכל בסדר גמור, אין להם. האמת היא שהרעיון של הרבי מקוסק מופיע בפסוק בתורה, זה האמת. כתוב שאדם שרואה סוטה בקלקולה, מה אומרת התורה בפרשת נשוא? יזיר עצמו מן היין. הרואה סוטה בקלקולה יזיר עצמו מן היין, זה לא רק מיין. הנזיר לא רק אסור ביין, במה הנזיר אסור? גם בתספורת וגם אסור לו להתקרב למתים. מה זה נוגע לסוטה בקלקולה? על יין אומרת הגמרא, הרבה שכנים רעים עושים, הרבה יין עושה, יין ממסטל אותך, אתה לא אחראי עם חז"ל, הכל נראה לו כמישור, מובן. מה קשור התספורת? מה קשור תספורת ולוויות? מה קשור לנזיר? הוא ראה סוטה בקלקולה. ראיתי במפרשים, אני לא זוכר איזה מפרש, ראיתי שם בפרשת נשוא, אומר שהסיבה היא כשלושת הדברים האלה מביאים את העבירות, מביאים את העבירות. עקביה בן מעלה לאלוהים הריסטקה בשלושת דבורים, אם אתה בא לידי עבירו, מיין באטלן אתה הולך, אז זה אמור להביא אותך למנוע מעבירה, נכון? אבל אומר המפרשים, תדע לך שאם זה חוזר על עצמו יותר מדי, זה כבר מפסיק להדיג אותך. למה מפסיק? התרגלת. בוא ניקח דוגמה, תראו איזה רעיון יפה. אמרנו יין מובן, יין ממסטל את הראש, אדם חוטא, מובן. אז תסבירו לי, למה הסתפר? מה המוסר שאסור לו להסתפר? התשובה היא שסערות מביאות חטאים. סערות מביאות חטאים? התשובה היא כן. מתי אשת פוטיפר התלבשה על יוסף? מתי? התחיל לצלצל בסערו, קפצה עליו אשת מיד, קפצה עליו אשת פוטיפר. פירוש דבר, אותו נזיר מן הדרום שבא לגלח את סערו, למה הוא בא לגלח את סערו? אמר לו השטן, אומר, וואו, איזה שערות יפות יש לך, וואו, מה ראית להשחית שערך, זה עניי, אמר, באתי לנהר לשתות, ראיתי את עצמי במראה, ופחז על היצרי, בקשת אורדני מן העולם. אמר, וואו, איזה שערות יפות, נו, אבשלום, אומרים חז"ל, במה נתלה? בשערו, פירוש דבר התגאית, תסרוקות וזה, בדורות הקודמים אולי זה לא היה מצוי, היום בן פורת יוסף מעצבים לך גם את הקרחת. יש לך מדרגות בקרחת, עושים לך כל מיני פנים וכל מיני חולרות, מה שיש היום לגברים. פעם לא היית בא מכונה מלמעלה עד למטה, ככה, היית גומר את זה בשלוש דקות. היום מעצבים לך, יש עיצובי שיער במפורט יוסף. לא היה דברים כאלה, זה המקור של היצרה, נכנס לאדם בשיער. עד לכן נזיר שראה עבירה, דבר ראשון, מתנתק מהעניין הזה. גם אסור לו להתאמה למתים. למה להתאמה למתים? כיוון שאדם שלא מפחד מהמוות, המוות הוא טריגר לעבור עבירות. המוות הוא טריגר לעבור עבירות, למה? איך כתוב אצל עשיו? אכול ושתה. כי מחר נמות, למה מה זה אומר? מחר נמות אז לאכול ולשתות? הוא אומר, עזוב, אתה בן קומט, אז בוא תהנה מהחיים, מה קרה לך אתה? אתה בן כה הולך למות, אז מה? עוד 20 שנה אתה מת, גמרנו, אין עוד ציבור, מה אתה חושב יביא אותך עוד ציבור? איך כתוב? יש בסטיקרים של אאודי, כתוב, אאודי כי חיים רק פעם אחת. נו, אז אם אתה חי רק פעם אחת, תעלה למעלה, ישאל לך הקדוש ברוך הוא. קבעת עיתים לתורה, נסעת באאודי, זה אחת השאלות שישאל אותך. נו, אם ישאל לך את השאלה הזאת, מה תענה? אין לך מה לענות, אז לכן חייבים לקנות אאודי, שחס וחלילה, לא טיפול חס וחלילה. נו, הצעת הדשמיא, זה מה שמגלים לנו רבותינו. יוצא שהמוות לפעמים לא רק שלא לא מדיק אותך להתקרב לקדוש ברוך הוא, אדרבה, בוא תעשה חיים, כי מחר נמות. מה תעשה, שאלת לך, היית פעם בזה, ראית ניאגרה פולס, ראית פעם? אם לא ראית ניאגרה פולס, יש לך עוד ציבור פה, מה אתה חסר לך? סל הניאגרה פולס, תקדום את זה, היית שם, תגיד לו, כן, תעשה וי, גמרת את הסיפור.